חיפשנו משהו שונה. מקום עם ערכים. חששתי מהמעבר הזה מהגן לכיתה א'. בשיטה שונה, שלא שיטה מיושנת. כי הבית ספר הקודם לא ממש התאים לבת שלי. המעבר היה כל כך חלק. נכנסתי לשם ואמרתי, הבת שלי תלמד פה. משהו מיוחד בבית ספר הזה. שבית ספר מעוף מאוד דוגל בשילוב של החינוך המונטסורי, בכיתות הקטנות, לזה שבאמת שמים לב לילד. החום ממש חממה. המורות בקשר יומיומי. כל ילד מקבל יחס אישי. זאת אומרת שיושבות 2 מורות בכיתה על 20 ילדים, קשובות לכל ילד ולכל קושי של ילד. הן תמיד יודעות לקרוא את הילד כמו שצריך. הכל הולך פה בצורה כיפית, חווייתית. הבת שלי מאוד מרוצה, היא חוזרת שמחה הביתה, ואני רואה את ההתקדמות שלה מבחינה לימודית, מבחינה חברתית. רמת הלימודים היא גבוהה. כל הבחינות לחשבון, אנגלית. תוכנית הלימודים מאפשרת פה תגבור באנגלית. גם אלקטרוניקה, מחשבים. בצורה שלא ראיתי כזו באף בית ספר. אני באתי לבית ספר ללא ידע לאנגלית, ועכשיו אני מדקלמת משפטים וקוראת כבר. הלימודי האנגלית ברמה ממש גבוהה. וגם חשבון. אני אוהבת ללמוד אנגלית וחשבון ושפה. חשבון. אני אוהב חשבון, אלקטרוניקה ושיעור מחשבים. ספורט פה זה משהו בצורה יוצאת דופן. הכי כיף לי החוגים שיש בבית ספר, שזה היפ-הופ וקפוארה וקולינריה. מה שמיוחד בתוכנית הלימודים זה בעצם שזה הופך להיות קבוצתי ויצירתי. בעיניי הילדים לומדים וקולטים הרבה יותר טוב בצורה הזאת. מבחינת העצמה היא כבר הגיעה לשלב מאוד מאוד מתקדם ברמת האנגלית שלה. הערכים שמלמדים אותם שם, זה מה שבעצם עושה את הבית ספר הרבה יותר טוב. וואו, הערכים פה נהדרים, הם עשו מבצע של כיבוד הורים, וראיתי איך זה השפיע אפילו על הבית. נותנים לילדים את הערך המוסף. מי שיכבד את ההורים שלו יותר, אז יהיה לו חיים ארוכים יותר. מקבלים את האחר ואהבת לרעך כמוך. יש פה ממש השקעה גם על ההיבט של הערכים, כל מיני פרויקטים שמעודדים את הילדים. אני מרגישה שהילד שלי השתנה בהתנהגות שלו, מקצה לקצה, הוא לומד להכיל יותר, הוא יותר מאופק, נעים לו. ואם זה לכבד את הסביבה ואם זה להתנהג, מחדירים את האהבה לדת בצורה מאוד יפה. לא צריך להיות דתי בשביל ללמוד ערכים. הילד לומד לקבל דברים שכנראה אנחנו בתור הורים אולי לפעמים מפספסים אותם. כבוד לחבר הוא א' ב' בבית ספר הזה. כיף שם, ויש גם חברים טובים, וכל הפסקה משחקים איתך ומחבקים אותך. אין שם מילות גנאי. הבית ספר הקודם שלי לא היה טוב. היו שם מריבות, מילות גנאי, נסו עליי חרם. הרגשתי די עצובה, הייתי בודדה, הייתי בלי אף אחד. כל הזמן היו מקנים אותי בשמות גנאי, והייתי חוזרת הביתה בוכה, והייתי חוזרת עם פציעות הביתה, עד שהגענו לבית ספר מעוף, שהחיים שלי השתנו. בבית ספר הזה אין סיכוי שיש חרם. ריב לא יהיה בבית ספר הזה. יהיה רק ערכים, כל דבר בעולם שהוא אהבה לזולת. שאני מאוד מעריכה שהם עושים את זה, שהם נותנים דגש על העניין הזה של הערכים. עכשיו אני הכי מאושרת בעולם. אני אוהבת לקום בבוקר ולבוא לבית ספר. ילדים אוהבים לבוא לבית ספר, הם אומרים כיף לבוא לבית ספר. כיף להם להצליח, יש להם גם תחרות בריאה. פה ממש יש לו את הכלים כי זה 2 מורות בכיתה. יש רמה קלה ויש קצת שקשה להם, אז מורה עובדת איתם. קיבלנו את הזכות שיש לנו בית ספר חדש כזה בעיר. אני ממליצה להורים לרשום פה את הילדים שלהם. הוא פשוט חממה אחת גדולה, ואני ממש אוהבת אותו. יש לנו עד 25 תלמידים בכיתה, יש לנו 2 מורות בכיתה, יש להם אנגלית ברמה מאוד גבוהה כבר מכיתה א', יש להם מערך של שיעורים מגוונים, אלקטרוניקה, מחשבים, מוזיקה, אומנות, התעמלות אומנותית. כל מי שאוהב ללמוד ולדעת ולהשכיל, זה הבית ספר בשבילו. זה הדגל שלנו, ערכים ורמה. זה פשוט מתנה, לא יכולתי לבקש בית ספר אחר. כל מי שמאוד אוהב את הילד שלו, זה המקום להכניס אותו. אשדוד, טבריה וטירת הכרמל הצטרפו כבר עכשיו אל משפחת מעוף.